אוקיי, בטעות עצרתי. זהו, אני מוכן לדרך. אני מוכן. סתם, פשוט. יש, תודה. לפחות בנו את הגשר אבל לא הרחיבו, תודה. הרסו לנו את המיטה. הלט. שרדנו, אוקיי אחי? אוקיי, ופשוט נעבור. אנחנו היחידים ששרדנו. אתה והקייקים שלך. שמורן בבית בטוחה, ואני יכולה לשמור עליה ולעזור לה, אבל אני ממשיכה. אני פה בשביל להגיד את זה ולא לתת לכם להיגרר לסיפורי מלחמה. דופקי! סבים, אבות, ילדים, אמהות, אסור לנו לשכוח אותם. כי תראה, אני ממש עוד שנייה רוצה לחזור לסיפור של מורן ושלך ולשמוע, ולפני זה אפרופו שאת אומרת, אני חייב לשאול אותך, אני חייב להיות. שמעת את מה שנקראת לנו, פתאום אני חושב על זה, אנחנו כל הזמן מדברים איתם עם משפחות על הכוחות, מאיפה הכוחות, אבל זה לא רק הכוחות. יופי, צמצמתם את הפער. כן, בלי חששתיים. מתעסקים בפגישות מדיניות, בעניינים צבאיים, זה שמתחיל חמ"לים. יש מונח כזה שנקרא טראומה מובהקת כזאת, שהיא לא רק מאירוע שמוקם לנו, גם צה"ל, גם כוחות, גם ילדים, גם המקרה זוועה שאנחנו כבר לא רוצים לדבר עליהם, שהם היו ובהם שהם באים בתוכם. קודם כל, ממש שהמשפחות האלה עוברות, אף אחד לא יכול להבין, אלא אם כן זה משהו שצריך לעבוד, זה משהו באמת צריך לדעת אותו. רק מי שנמצא כמו ש... טוב, אנחנו בוודאות הרסנו לזה. מתישהו כשיהיה הזמן הנכון אני רוצה להגיד לך שדיברתי עם ניר כתוב כדי להבין מה זה אומר להיות ידיד כתוב, אבל זו המציאות ששנה את פניה, ואני יודעת כי אני עשיתי כבר המון שנים, אני יודעת שיש לנו כוחות, ואתה יודע למי במיוחד יש כוחות לילדים. שימו לי, נראה אותך. ביי לוזר. אח שלי, אח שלי. יופי, צמצמתם את הפער. כן, בלי חששתיים. Oh, yo, what the help? זהו. בוא נראה מי שרד. הם שרדו, בוא נראה את המיטה. יופי! צמצם, זה מטפ. בתהליך מאוד מאוד איטי של רגע
כן, פרחה 2. אנחנו פשוט נותנים רגע לדברים לקרות. חלקם יודעים לבד כן לפתוח או לא לפתוח. זה מדהים. יש להם, זה אותו דבר עם נערים ונערות שראו את הסרטים. אני דיברתי בדיוק אתמול עם נער בן 17. הוא אמר לי, טוב, בקיצור, ראיתם מה עשיתי, דיימונד. שומעים אותי במיקרופון? אני מדבר למיקרופון? אתם שומעים אותי? בבקשה. שומעים את הלחיצות של העכבר? יופי. תראי, סידרתי לי סטה. איזה כיף. לוחצים על W פעמים. קיצור. שתי לחיצות, קליק קליק. הבחירה 4. 90. שתי W. רגע. W1. W שני. יופי. עכשיו אני מסובב. עכשיו הוצאתי את המקלט. וואלה כבר, למי אכפת? ממדי האסון שהיה עדיין, הנס הוא כפול ומכופל, אני באמת, נס חנוכה, באמת, אין לי מילים להתחיל את זה, כן, זה הנס של מוצלם במסיבה, מוצלם. מצוין. 54 ימים של סיוט, אבל גם בתוך הסיוט הזה, הוא יכל להסתיים בכל כך הרבה אופנים, אז באמת יש פה נס על נס, ובהתחלה תודה ענקית, יש בה המון אמונה, אמונה באמת מאוד מאוד חזקה, אבל במודעות על מה קרה ומה היה. החוויה שלה לא מגיעה סביבתית על לאומה, זה היא עוד לא קולטת לאומית בכלל. זה בדיקת זמן, אנחנו כרגע לא זוכרים, אלא בעיקר קולטים ממנה. אני משתמשת במילה הזאת ציוט. מה שאפשר, יש הרבה ואני יודע שקרוב לי אפשר לספר, אבל בכל זאת אנחנו כאלה. זה מאבק בעיקר רואים את הסרטונים המונדסים האלה שחמאס מביימים אותם ודרושים להם לנופף לשלום ולחייב, ואנחנו רק מתארים לעצמנו שהפער מאוד גדול. מה כן אפשר לספר? דוד, יש לך רעיון? תעזוב את המטבע. סתם. אוקיי, נתקעתי. זאת אומרת שיש לי דרך לצאת. להרוג אותו! זהו. ואז אני אקח טיפה בלוקים, ויש כאן. כן, יש לי בושש, עוד לא אכלתי. כן. הסיוט הזה, שאתה לא שולט שאתה תחת אימה מתמדת ברעשים, בקולות, בסביבה שאתה נמצא. כן, יש בעודה. אני לא חושבת שאפילו אני יכולה להבין את זה. אוקיי. השאלה האחרונה מההתרשמות שלך ממנה, אותה מורה שהכרת לפני 7 באוקטובר. לירון, יוצא. אני דיבר עליה. הרי גם כולם אמרנו שסוג של אבולוציה, בהתחלה התדהמה, אחר כך הייאוש, אחר כך הפחדים, אחר כך המלחמה. והילדים שבעורף שמאוד העסיקו כל הזכות והפחדים והרגרסיות והניגונים ובאמת דברים העניינים שקרו. ואז התחילו לדבר על הילדים ועל השיבה. ואני רוצה לדעת עד כמה שאפשר, לפני שאני מתעסק בדבר הזה, מה קורה לילדים שבשבי. אני חייב להשיג לי כאן סטאק. תראה רם, יש לי מיקרופון, עכבר. רגע הוצאתי. הורגים אותי! אי אפשר להכניס את זה. אוי.
טוב, אני הולך לאכול. ביי. מה אתה לא חייב? איי, למה הוא הורג את כולם? אלוהים. זה איש חר. זה בן אחד. ורם, תראה, לקחתי את הישנה שלך, אני רק... אין לי דרך לחבר אותה. כן, זה מה שעצוב. אני רוצה או מקלדת שמתחברת או איכשהו לחבר את המקלדת. תיכנסי. למה אין דבר כזה מקלדת שמתחברת לטלפון? אין דבר כזה? אתה רוצה? אין דבר כזה אתה רוצה מקלדת. סתם לגעת? כן, זה לא קופץ אבל. זה לא קופץ. תיגע, זה כיף, לא לגעת, זה כיף לגעת במקלדת, לא? לא, אבל אם היא לא עושה כלום זה לא כל כך כיף. יש, קיבלתי את האי הטוב! יופי, תמצמצם את הפער. כן, בלי חששתיים. אוי, נכון. 2 באמת חבר טוב. אני אתקן זה. אבל כבר ניצחתם, קיבלתם את הגביעות. נכון? זה לא מה שחשוב. חבר שלי לא השתתף. בא לי שהוא ישתתף בתחרות. פיקקס עץ, תודה. אחד, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2. קדימה. 1. רגע, המיטה. חיסו אותה, אוקיי. יש לי מזל. חשבתי ירסו לנו אותה כבר מיד. אני אבנה את הצד השני. רגע. שים דברים. רגע. תודה. הבנתי. חשבתי אני כבר עומד להתרסק. יצא. זה רע. סישן 2 יצא. תעשי חובייתי לצ'לושי. פקק זין, חרב דיימה. אחד. יש!
אומרים לך, זה לא מצחיק אם קוראים לך שרה, זה לא מצחיק, קקה. יופי, זה כבר קקה. לא, enchant. אני מקנא בו. מיו. סלע רגע ורגע. על הניסים ועל הנפלאות שנולדו הקצקדים, על התינוקות ועל המצחיקים שנקבים. טוב, מתתי פעם אחת רק. ארבע. באמת. אוקיי, שומעים אותי במיקרופון? תודה. שומעים אותי? נתתי רק למיקרופון פצצה. אתם שומעים אותי? יופי. עכשיו תקשיבו טוב. אנחנו עכשיו עם זה. אוי, 5. 8, כי אני בן 7. דה העיקר 1000 בלוקים על הידיים שלי. איזה יום טוב כל כך, היום הכי גרוע. טנדה קדימה, בוא ניקח לי 3. עד כאן 4 לי. תעשי חיסוף ויציל את סלוסי. 4 לי. טוב, תודה המיקרופון. רגע, 12 דקות? מי מגיע? נרצח לו. יאיר, מי יכול עליי? אני לא רואה, אני באמת לא רואה אותו. לא ראיתי אותו. תמות. הוא הרג אותי. לא נורא, זה סופו. ואני מניח שתוך כמה ימים אחרי הפינוי הזה, בעקבות הלחץ האמריקאי, כדי ליצור מציאות של לחימה סבירה עם כמעט בלי אזרחים, צה"ל ייכנס למהלך שאנחנו מחכים אליו, שייקח כמה שבועות ללב ח'אן יונס, כולל התת קרקע. זה מה שצפוי בימים. טוב, עכשיו אנחנו עוד כן עדיף רק להגיד, מה למדנו בשלב הראשון של הדימון הקרקעי? למדנו
שמ-2006 עד 2011, למעלה מ5 שנים דנו בחטוף אחד כדי לשחרר רגע, חיתון נקי, נכון? לחימה נחושה ועיקשת וכניסה למעוזים של החמאס מביאה לשינוי תודעה ותפיסה גם אצל החמאס. זה דבר שאני חושב שזה הפך לקונצנזוס. כן, אבל הנה עכשיו אנחנו מדברים רגע אחד, אנחנו אולי נפעיל רק את חיל האוויר, אולי לא, ברגע שאתה נכנס לחימה משנתה. תעשה לי רק טובה, אל תרביץ לי. פה צריך למנות את החיים שלי. 2! נו, עוד אחד, פליז. החמאס מייצר תודעה הפוכה ממה שקורה בשטח. אז אני יכול להרוג הרבה. יש לו אלפי הרוגים, זה מה שקורה. אנחנו רואים את זה. אנחנו מדברים עם מחקרים בבתי הכלא, הייתי במתקן אותי. צריך לעשות שיפט, אף אחד לא יהרוג אותי. הוא איתי והוא מאגן עליי גם. זה חייב יש לו, אני לא יודע אפילו. זה לא מראה. טוב, קדימה, עוד אחד. אני מדבר למיקרופון, נכון? יופי. עוד אחד, קדימה. לא תביא לי את האחד. וואו, בואנה. לא רגע, שאני אספיק לעשות גם אנצ'אנט, אז עוד 2. לא עוד אחד, גאוני. עוד 2. רגע, זה לפי כמות האנשים שיש פה, הוא מקבל 2 ואני מקבל 2. יש. אוי לא, עוד 9 דקות. טיפוש ותתקתק. 1, 2, 3, 5, 6. המקרים קרו. היו. הוא הרג אותי. תפחי לי דש, תפחי לי דבש, תפחי לי דש. תפחי לי דש. תהי כזה, תפוק העיר, חילי מוק. לפחול בחקטון לבחון, סטורי בחוט. Poca o te fonde do e de fonde tinge רגע. ג'י. פרדמן. אוקיי, זה היה הכי קשוח. כאן משחקים אנשים שבאמת... חלק מהמשפחות כאן כבר נפגשו אחרי שהם לא התראו כל כך הרבה זמן. חלק מכירים. לנו יש חוקים. תינוקות שעושים ברות חוטפים מכות. גדולים מאוד. אנחנו נראה אותם עוד מעט יוצאים לכאן, אני מניחה שבחצי הקרובה, והם ישתתפו בקבלת השם. מה? תינוקות שעושים ברות חוטפים מכות. קדימה, תתקדמו. עושים כמוהו? יופי. ילדים טובים. אתם תינוקות אולי, לא אני.
שמונה בטוח. יאללה, אז התחילו לבקש משאלות. רק אתמול ראינו איזושהי התחממות, מקווה שנקודתית, אבל בגלל זה... הנה בעוד רגע. תחרון, אתה חייב להכניס לך 2. לראות שזה מזרח ירושלים, אזרחים תושבים עם תעודות זהות כחולות של אנשים בזה דווקא אני טוב. עושים 10 דקות ופותחים, לכן זו תורפה שקיימת עדיין, אבל צריך לומר שמתחת לרדאר יש פה מאמץ אדיר שקורה מהתחילת המלחמה באיו"ש, פיקוד מרכז ואלוף פוספולי לחקור מתקפה ותקיפות ובעזות יוצאת מגדר רגיל. יש פה 2,000 עצורים, 1,100, צריך להתפלל למה זה לא קרה לפני המלחמה. חלק מהסיבות זה העובדה שהקשר לעזה לא קיים, אנחנו במלחמה ולכן צה"ל מרגיש הרבה יותר נכון שלא להיות הכלב הראשון, המאמץ האדיר הזה והלחץ הריבוני כולל 200 מחבלים שנהרגו דרך על הירח, אבל גם השני זה משהו. בעזה, אבל אנשי מילואים מהחטיבות הכי טובות בצה"ל עושים את העבודה בבלטה, בנור שמס ובמחנה פנים ג'נין בצורה יוצאת מן הכלל מובילה אחת. האלוף פוק שמוביל, אני אומר לכם, ספרו חוויה, תוקפני כמו שאנחנו רואים אותו, מול ארגוני הטרור, איך היה? מפגינים מול ביתו של ספרו. הזה, אנשים כנגד המדיניות של פשוט מדינה הזויה. אתה מודה שנכשל. יודעת שזה לא באמת. נכון, יודעת. אבל שלכם 5 הרגיש שהוא על הירח. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לשטח ליוצן כמ"פ טנקים במילואים, יוצן לא איתנו. אז לא נדבר בכל זאת על הצפון, חברים, מילה שלכם גם על החזית הצפונית. יש הסכמה ראייה בעין עם האמריקאים לגבי שני דברים. אחד, לא רוצים להרחיב את החזית גם צפונה, והאמריקאים זיקים בשלב הזה, בגלל משנת בחירות, בגלל שהם לא רוצים לראות את המערכה מתרחבת. יש גם הבנה בממשלת ישראל שהמערכה חייבת להיות ממוקדת על עזה, אבל הנושא השני שמסכימים עליו אנחנו והאמריקאים זה שאי אפשר לחזור לסטטוס קוו שהיה ב6 באוקטובר בצפון. כלומר, אי אפשר לראות את החיזבאללה על הגבול. עכשיו, איך עושים את זה? יש כמה אפשרויות איך להוציא את החיזבאללה. אני די סקפטי שבעזרת דיפלומטיה רק 1701 אותה החלטה שתקבלה אחרי מלחמת לבנון שהחיזבאללה חייב להיות ניצחון להיזהר. אנחנו עוד רגע חוזרים לענייני הצפון, אבל ברשותכם, מ"פ טנקים במילואים זה אדם עשוי, ואנחנו לא נעכב אותו. ירדם, שלום לך. שלום, שלום. שבת שלום, מה נשמע? אנחנו בסדר. אז מה איתכם? מה נשמע אצלכם? תודה. 8? אני תוהה אם יותר חיכיתם לרגע הזה שבו אפשר לחזור להילחם, או יותר שמחתם על כל יום של הפוגה, שראינו שחרור של חטופים? קודם כל אני חושב שאנחנו פה כדי לעשות מה שצריך. אין מזה הפוגה, אין מזה חזרה תקחו עליו! טו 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 טו. בסוף חטופים חוזרים הביתה למשפחות שלהם, וזה חלק מהסיבות שעלינו על מדים ב7 לאוקטובר והגענו לפה. זה חלק מהסיבות. עד כמה שאתה יכול לספר כמובן. טו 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 טו. אח.